פעם אחר פעם אוהבי ישו למיניהם מגוללים לפנינו את רעיון השילוש. לטענתם ניתן לחלק את המהות האלוהית לשלוש ישויות. הם נשבעים ומצהירים בכל מיני שבועות והצהרות שמרכיבי השילוש, האב, הבן ישו הנוצרי ורוח הקודש הם אחד, לעומת מה שאנחנו היהודים מאמינים באל אחד בעל אחדות מיוחדת שאינה ניתנת לחלוקה. נו, בסדר, הם נשבעים ומצהירים. הבעיה היא שאין אפילו מאמין אחד מ1,000 שיודע להסביר איך בדיוק שלושה יכולים להיות אחד. ייתכן שהם ישלחו לכם דיאגרמה עם משולשים ועיגולים כמו זה. אבל חוץ מלומר ששלושה הם אחד, אין להם תשובה מספקת. האמת היא שהנוצרים אכן מאמינים שאלוהים מורכב משלוש ישויות שונות. מניין לנו? אומרים שתמונה אחת שווה 1,000 מילים, והרי כמה תמונות. אנחנו מקווים שברור לכם מה אנו מנסים להדגיש. אם המאמינים בישו באמת היו מאמינים שהאב, ישו ורוח הקודש הם אחד, הם לא היו מצרים אותם כנפרדים. אם הם באמת היו מאמינים שראש השילוש, האב, הוא האלוהים שאנחנו, היהודים, אוהבים ומאמינים בו, הם לעולם לא היו מצרים אותו כאיש זקן או כאיש בכלל. בדברים פרק ד' כתוב, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסור מלבבך כל ימי חייך, והודתם לבניך ולבני בניך, יום אשר עמדת לפני אדוני אלוהיך בחורב. באמור אדוני אלי, הקהה לי את העם, ואשמיעם את דברי אשר ילמדון ליראה אותי כל הימים אשר הם חיים על האדמה, ואת בניהם ילמדון. ותקרבון ותעמדון תחת ההר, וההר בוער באש עד לב השמיים, חושך ענן בערפל. וידבר אדוני אליכם מתוך האש, כל דברים אתם שומעים, ותמונה אינכם רואים זולתי כל. ובהמשך, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, כי לא ראיתם כל תמונה ביום דיבר אדוני עליכם בחורב מתוך האש. פן תשחיתון ועשיתם לכם פסל תמונה כל סמל, תבנית זכר או נקבה. תבנית כל בהמה אשר בארץ, תבנית כל ציפור כנף אשר תעוף בשמיים. תבנית כל רומס באדמה, תבנית כל דגה אשר במים מתחת לארץ. ופן תישא עיניך השמיימה וראית את השמש ואת הירח ואת הכוכבים כל צבא השמיים, ונידחת והשתחווית להם ועבדתם. יש סיבה טובה מאוד למה השם דאג שלא נראה שום דמות מתוך האש כשדיבר עם אבותינו בסיני. אילו היינו רואים דמות כלשהי, עם הזמן ייתכן מאוד שהיינו עובדים אותה, כמו שאוהבי ישו עובדים את ישו. דבר המהווה עבודה זרה במלוא מובן המילה.